תביטו למטה, איזה יופי. סליחה. אוקיי, אנחנו בעוד וידאו לבן במיוחד בשבילכם. תראו איזה יופי. תראו את הירוק. את האגם יותר נכון. זה היה פשוט מושלם. כשנגיע לטיפוס, אתם תתרשמו מעומקו של הטבע. הכל אני אראה לכם גם איפה השירותים. השירותים, המסעדה היא למעלה, עולים במעלית, כשאתם נמצאים במסעדה, בין המסעדה וחנות המזכרות, יש מדרגות חצי קומה, שם השירותים. אבל שוב, בשום מקום לא לנעול את המנועים. פה מאות אלפים של ידיים מתעסקות עם המנועים, והם נתקעים. אנחנו לא רוצים להישאר פה בכלל. מצד אחד חושך, מצד השני של המסך הערים הלבנים המקסימים שאינכם רואים. הנהג שלנו ג'וסף עושה עבודה מצוינת. ושוב אנחנו מגלים את הערים היפים של אוסטריה 2016. שלא תראו באף מקום, במיוחד בעונה הזאת של חודש מאי. אנחנו נעבור לצידו השני של האוטובוס בכדי שנראה את הצד השני. אוקיי, חבריה, פה אנחנו יורדים ומתרכזים ליד המעקה. השעה שאנחנו, הוא רק לוקח את הסיבור, אנחנו ברבע, חבר'ה, תנו, זה חשוב ההסבר עכשיו, אנחנו בשעה רבע לחמש זזים מפה. כאשר חייבים מבחינת החוקים והכללים של המקום. כן, הוא יעמוד פה. ברבע לחמש אנחנו חייבים לזוז מפה. כך שאנחנו נתרכז, בוא נאמר, למעלה במסעדה בשעה 25 בדיוק, ונתגלגל במעלית לכיוון המקום הזה. תתארגנו עם מה שאתם רוצים. קודם כל נתרכז פה ליד המעקה. זהו צופים, אנחנו הגענו ליד, נתראה אחר כך. להתראות, תודה שהייתם איתנו בנוף האוצר נשימה. תמונות בהמשך בפייסבוק ובערוץ הפוטוגרפר. בינתיים, כל טוב, שבת שלום לכם, ביי ביי.